עכשיו אנחנו מתחילים בעצם להיכנס יותר פנימה להיסטוריה של עם ישראל, ויש פה פסוקים ודרשות חז"ל. אנחנו לא נראה את כולם, אבל נדגיש כמה דברים שראוי לתת להם את הדעת ועסוקים ביסודות הרוחניים של הדברים. אז תסתכלו בהמשך, ויראו אותנו המצרים ויענונו. יש פה שני הסברים שראוי לתת להם דעת. אחד הסבר של הסימבולוגים, ויראו אותנו המצרים, זה עשו אותנו רעים. כלומר, קושי השעבוד גרם לאנשים להיות רעים אחד כלפי השני. זה מאוד מזכיר את דברי גולדה מאיר, שהרצי יהודה זכר צדיק לברכה שיבח אותה מאוד. היא אמרה ופרסמה: לא נסלח לערבים שהפכו את בנינו לרוצחים. רצו אותם עוד סיבות שיבח אותה. ויראו אותנו, עשו אותנו רעים. קושי השעבוד גרם לנו להיות קהי חושים, להיות אנשים מרירים, להיות אנשים תוסכלים. וזה אחד מהמקות של יציאת מצרים, של העבדות. אנשים שקשה להם, אז הם צובעים את העולם בשחור, והמבט שלהם כלפי אנשים הוא בצורה לא נעימה. הסבר נוסף, ויראו אותנו המצרים. אני חושב שזה הסבר הפוך קצת, אני חושב שהוא גם נוגע בפשט. תרצו תקבלו, לא תרצו לא, זה לא הרציב, זה עבדכם הנאמן. ויראו מלשון רעים, הפכו אותנו להיות רעים. דווקא קושי השעבוד, דווקא שהפסולובית שתדבר עליו, על הברית, הגורל המשותף, הקור ההיתוך הזה, הפך אותנו להיות אחד עם השני, הפך אותנו להיות אחים, הפך אותנו להיות אומה. ולכן אנחנו מתייחסים לרשע מאוד בחומרה, בעיקר ביציאת מצרים, שמוציא את עצמו מן הכלל. כשכולם בתוך הכלל, הוא מוציא את עצמו מן הכלל. וזה כידוע הדרשה מפורסמת, שבזמנו לשנה דיברתי על הפסוק ביום שישי, לא ראוי שתחיל, שמכת חושך הייתה, שלא ראוי שתחיל, שאדם לא רואה את השני. אלו שלא ראו שתחיל, לא יצאו עם מצרים. לא ראויים לצאת עם מצרים, זה הערב רב. אנשים שהם רואים את עצמם חלק מכלום, חלק של עצמם, רואים רק את עצמם. זה שני פירושים של ויראו, אחד הנציב שעשו אותנו רעים, והשני הפוך, עשו אותנו רעים, חברים אחד לשני. ואז נמשיך עוד טיפה ככה ונצעק על השם, השם אלוקינו, כן, נצעק על השם אלוקי אבותינו וישמע את קולנו. זה ההמשך. אז תשימו לב שנצעק על השם אלוקי אבותינו, כשאנחנו מבקשים מריבונו של עולם, ככה אנחנו מתחילים בתפילה: אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. מבקשים בזכות האבות. אנחנו יודעים כמה אנחנו לא ראויים, אנחנו מבקשים בזכות האבות. ככה מסופר על הבן של החפץ חיים, שהתחיל כל הנושא של ההתעוררות לגאולה והצהרת בלפור וכדומה. שאל אותו את הבן של החפץ חיים, שאל את החפץ חיים, איך זה יכול להיות שאנחנו דור כל כך לא ראוי לקבל כזאת ברכה של גאולה מול דורות קודמים של גדולי ישראל שלא זוכרים. אז הוא אומר לו, זה בדיוק הפוך. כל מה שאנחנו זוכרים זה בזכות כל מה שהם פעלו בשבילנו. הם דחפו את הרכבת של הגאולה קדימה, קדימה, קדימה. ועכשיו אנחנו זוכרים בפירות. אז גם אנחנו, כשאנחנו פונים אל השם ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, אנחנו מבקשים בזכות האבות. אבל וישמע השם את קולנו, הקדוש ברוך הוא שומע אותנו בזכות מה שאנחנו. אתה בדרך כלל מרגיש שבמאבק ובתחרותיות וברדיפה אחרי הישגים בעולם, הוא כל היום צריך לשים את עצמו בקיבת הבמה. פה באים חז"ל ואומרים, תשים לב, זה החפוך. אתה תפנה מכוח זכות אבות, ודווקא בגלל
שאתה לא מחזיק טובה לעצמך, ודווקא בגלל שאתה מרגיש שהיכולת שלך לבקש זה רק בזכות אלוקי אבותינו, השם ישמע את כולך. אם קטן אתה בעיני עצמך, אתה רואה להיות מנהיג ישראל, ראש בן ישראל. ואם אתה מרזיק מעצמך, אז אתה קטן. זה, ואני צעק על השם לוקי אבותינו מצד אחד, הקדוש ברוך הוא שומע את קולנו, הוא שומע אותנו. טוב, ואז אנחנו מפרטים את 10 המכות. פה יש מנהג להטיף מהכוס, לשפוך אל כוס שבורה או לצלחת חד פעמית. אשכנזים נוהגים עם האצבע, שנאמר האצבע האלוקים, להוריד כל פעם טיפה אחת או שתיים. מנהג המקובלים והספרדים זה לשפוך שפיכות, לשפוך חמתך אל הברית, מהכוס אל כוס חד פעמית או משהו אחר פגום, ואת זה מרוקנים אל השירותים או אל מקום ככה. בקיצור, היום זה רק אל השירותים. שאחרי המקבל יהיה פגום? כן, חד פעמי, מספיק שזה חד פעמי. חד פעמי, ואז מדיחים שוב פעם את הכוס ושוטפים ושמים יין. אני כל פעם אומר את זה, אני אומר לכם מניסיון, ואני אעשה את זה, לא זוכרים, לא להשתמש ביין יקר בכוס השני. משקיע, קונה פסגות, שפך זה, פתאום אומר, שופכים, אוי, שכחתי. עכשיו מה אתה עושה? שפך לכיור איזה 20 שקלים. אז תזכרו, שבכוס, את הכוס השני, כשמוזגים, כשמתחילים את האגדה, לא שותים אותה, שופכים אותה. אז תזכר. ולמלות. כן. יש כמה הסברים. ההסבר אני חושב שהוא הכי אפשר להבין אותו. כוס הוא כוס ברכה, כוס ישועה, כוס של שמחה. ואנחנו יודעים שריבונו של עולם, מעשה עלי טובים בים, אתם אומרים שירה, ואנחנו ממעטים. ביחד עם זה שאנחנו שמחים שהמצרים קיבלו מכות, ותכף אנחנו נדבר כמה מכות הם קיבלו, ואנחנו נרבה, לא 10, 50, 200, 250, יאללה, כמה שיותר. אז אנחנו מבינים שאצל ריבונו של עולם ובעולם כולו נחסר עכשיו משהו, אז אנחנו ממעטים משם, ואחר כך שופכים את זה, כי זה כוס שעליה נאמרו המכות, אז אנחנו לא רוצים להשתמש בזה. אז זה המכות, ובמכות האלה צריך להעריך קצת, ללמוד עליהם, לדבר, ולדעת שמשהו שככה צריך לזכור אותו, שמכת דבר לדוגמה, כן, אז אנחנו יודעים שהמדרש במדרש תהילים אומר, שרבי שמעון בן לוי אומר שכל מכה הייתה ביחד איתה מכת דבר. מכת דבר הייתה ג'וקר בכל המכות היא כחובה. אז אפשר לספר ככה, ופה קצת תיאורים, ציורים, ויש על הצפרדעים ועל הגב, לא חסר. לא חסר, אפשר לדבר על הדברים הללו. נקודה שכן אפשר לדבר עליה, על הברד, כתוב שברד זה ירד מצד אחד ברד, כלומר מים, וביחד עם זה היה אש. וזה מה שמלמד, ואנחנו לא נדבר על זה, דיברנו על זה בשעתו בהתוועדות, איך עשרת המכות מבטאים, 10 כוחות בנפש של האדם, עבודת השם. רק להזכיר על הברד, זה חשוב ככה. אש ומים לא הולכים ביחד בדרך כלל. ברד זה היה אש ומים. לפעמים אדם מרגיש בעבודת השם שלו, שהוא צריך להיות מקובנן לאיזה כוח אחד מכוחות הנפש, תקופה מסוימת שבה הוא בית השם. ברד בא ומלמד אותנו, שזה לא משנה אם זה תקופה של מים, תקופה של אש, מים ואש, לא משנה. עבודת השם זה עבודת השם. אתה יכול וצריך לעבוד את ריבונו של עולם בכל כוח מהכוחות שהוא נותן לך, בכל תקופה מהכוחות שהוא נותן לך. וזה מה שמלמד אותנו הברד. כן, שימו לב, תזכרו ש
דם צפרדי הכינים הרוב, ואז דצה חדש באחיו, באחיו מסיים את הכל, דצה חדש באחיו. אני מזכיר לכולם המכתב של רב שמשון מאסטרופולי, שם הוא מבאר את הביטויים הקדושים הללו בערב, כן, בערב פסח, ללמוד את האיגרת של רב שמשון מאסטרופולי. ואז חז"ל דורשים על המכות, יוסף פיליפ, כל זה, זה הדרשה שמוסדרת במכתב של רב שמשון מאסטרופולי. חוץ ממה שרב שמשון מאסטרופולי אומר, יש איזה משהו, למה דווקא רבי יהודה נתן בסימנים האלו? אולי למה הוא לא יכול להגיד... כן, יש מלא הסברים למה הסימנים הללו. זה חלוקה של מכות עם התראה ובלי התראה, ומכות שמשה נותן ואהרון נותן והם נותן ביחד. יש המון דרשות, יש כאלה שקראו שרבי יהודה היה עני והיה לו מספיק יין, אז הוא חילק את זה רק לשלוש חלקים. או שרבי יהודה, כתוב שרבי יהודה שיטתו בהלכה בגמרא, רואים את זה להגיד סימנים, לעולם ללמד את תלמידך דרך קצרה. אז זה עוד משהו שנתן להם סימנים, אבל המלבי והברבנאל כבר בפירוש למכות מצרים בפרשת והערה בו מדברים על החלוקה לשלוש מכות בשמיים, מכות בארץ, מכות... יש המון. אנשים שם רואים בזה שמות של מלאכים, שמות קדושים, וחז"ל מבטאים שם את המכות, אומרים זה 50, כן, החלוקה ידועה, זה אצבע ויד, נכון? אתם רואים יד לחזקה, אצבע אלוהימי, אז זה כל פעם כפול 5. כמה שמכות שקיבלו במצרים, זה כפול 5, זה החשבון הפשוט, זה לא מסובך. מה? כל, תלוי כמה, כל מכה במצרים נאמר אצבע אלוהים, ובים נאמר היד החזקה, אז יד זה 5. אז אם לקום במצרים 10 מכות וזה נאמר אצבע, ובים לקום יד, זה 50. ואתה אומר שכל מכה במצרים לא הייתה מכה של מכה אחת, אלא 4 מכות, נגיד 5 מכות, אז יד זה 250. זה אחד, היחס של 1 ל-5. אחרי שאנחנו מדברים על המכות, אנחנו מדברים על כמה מעלות טובות למקום עלינו, וזה כולם מכירים וכולם שרים, ויש בהם הרבה דברים שאפשר להאריך בהם. הזמן הוא לא לטובתנו, רק להגיד כמה מילים. אילו קראנו את הים ולא הבירנו בתוכו בחרבה, כן, המשמעות של זה, כן, כשהקדוש ברוך הוא קרא את הים, כן, אז ולא העביר אותנו ביבשה, היינו הולכים, היה לנו קצת מים בנעליים, זה הביטוי, אילו קרא לו את היער, אבל לא ייבש לגמרי את ה... דיין, אז ברור זה דיין. מה החידוש? אז היית עובר, היית רצים לך סנדלים, מה קרה? מה, אתה לא הלכת? אנשים הולכים כל היום במסלולים עם נעליים, בעיקר יוצאים מצרים, מה הוורד כאילו? מה החידוש? אז שוב אני חוזר לעבודת השם. התכונה שאדם צריך לסגל לעצמו מעבדות לחירות, בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. לא משנה אם יש לך ים, יבשה, ים יבשה, יבשה, בוא נשחק את הילדים. אתה עובד את השם בזמן של היבשה, בזמן של הים, עכשיו, לפני 2 דקות. עכשיו. לא, תכנתי לדבר על זה, נזכרתי עכשיו. בא אליי הצדיק הזה שמביא את האוכל. אתם מסתכלים לי, הרב, אפשר שאלה? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, תגיד לי, למה אני, עכשיו, הוא לא נראה שמניח רבנו אותם. תגיד לי, למה אתה מניח תפילין באהבה ואני מניח תפילין בפחד? תגיד לי אליו, איפה נפלת עלי, מה אתה רוצה עכשיו? עכשיו אני גם 5 דקות כזה בין קטע, בין שיעור לנשום, עכשיו עוד שיעור אני אעביר שם. עשו לו, מה הכוון? אז אני כל בוקר בא, רואה את התפילין,
אומר לעצמי, מה אני אריב איתו עכשיו, יאללה נניח. אז אומר לי, איך מניחים באהבה? זה ביבשה בתוכן, באהבה, בפחד, פחות, יותר, מה? אמרתי לו שפעם הבאה שהוא מביא אוכל יבוא שעה לפני, יישב ללמוד, נסתדל שזה יהיה מאהבה. אבל זה לא משנה, כן, אז זה לא משנה. הוא 30 שנה מניח תפילין, לא באהבה, אבל הוא מניח ביבשה בתוך הים. זה אנחנו צריכים ללמוד את זה. כן, זה עוד דבר שחשוב לדעת, אם נכנסנו לארץ ישראל ולא באנו בעת בחירת דיינו, מה דיינו בזה? זה פה דבר חשוב לזכור לנו כאנשי דור הגאולה וכבוני הארץ. עניינו של בית הבחירה זה כפרת עוונות. בית המקדש זה גילוי שכונה וכפרת עוונות. אומר לנו הפייטן, מה שבית הבחירה עושה גם ארץ ישראל עושה. ארץ ישראל זה גילוי שכינה, ארץ ישראל זה כפרת עוונות. גם אם אין בית מקדש ויש ארץ ישראל, דיינו, דיינו. צריך להבין את זה. וזה כנגד אלה שטוענים, ארץ ישראל, ארץ ישראל, ואין גאולה שלמה, אין בית מקדש, נכון. הוא אומר לך פייטן, רק ארץ ישראל, זה כבר מספיק. זה כבר כפרת עוונות, זה כבר גילוי שכינה. ועל כל אחד מהדיינו, בשנה שעברה הערכנו על חלקים אחרים בדיינו, יש מה להעריך ומה לדבר ומה ללמוד, אבל הזמן הוא קצר. בגדול, מי שנוהג, כמו שאמרתי, לקרוא את ההגדה משבת הגדול, מגיע לפה, בעלם בית הבחירה לחפקו על כל עבודתנו, פה הוא מפסיק. תזכרו, זה הנהגה חשוב, דבר טוב. לחפר על כל עוונותינו. אבל גם לי אל היה אומר, בסדר, פסח מצא ומאור, ודיברנו קצת מקודם על שלושת הדברים הללו. וזה בעצם, בקיצור, איך יוצאים מעבדות לחירות. פסח זה לדעת שבכל נקודה נתונה של זמן אתה יכול לצאת מהמצב שבו אתה נמצא. בין לטובה, בין לרעה, תלמידים שלי כבר שמעו את זה 10 פעמים, שאדם שרוצה להיות שמח, יתלה לעצמו שלט מעל המיטה, נו, מה אמרתי? גם זה יעבור. גם זה יעבור, זה הכל. וזה ככה, בין אם זה יום טוב, בין אם זה יום רע. לדעת, תחשבו עם ישראל 210 שנות שיעבוד. משה רבנו מתגלה אליהם, עושה להם בלגן עם אותם מופתים, מתחילים לשכנע אותם, אומר להם חבר'ה תארזו, תצטלמו לפספורטים, יוצאים, אורזים, לא, כן, לא, כן, לא, 9 פעמים, חלס, בפעם העשירית, יוצאים, היום, היום, היום יוצאים, כן, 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 לא, כן, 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 לא, ובסוף, לבד אחת, יוצאים, זה פסח. קודם כל אתה צריך לדעת שזה יכול להיות בשנייה, לטוב ולרע. זה אומר שהכל זמני, זה אומר שאתה לא צריך להיות עבד לשום דבר. לא לתפיסות שלך ולא לאמונות שלך ולא למשפחה שלך ולא לעבודה שלך, לא לכלום. הכל זמני, בבת אחת מעבדות לכם. זה פסח. מצא, דיברנו על זה בשיעור כללי לפני שנה או שנתיים, אבל לא זוכר מה, שצריך לדעת שמה שהופך מצה לחמץ זה שלא עושים עם הזמן שום דבר. זוכר? לא זוכר. שהבצק של מצרים, של היהודים במצרים, שהיה לחמורים בחום של המדבר, הוא היה המצות והוא לא יחמיץ, כי תעסקו עם זה כל הזמן. אמרתי לכם, אני רוצה לראות את הבדד שייתן לזה הכשר. הוא היה אומר שהמצות של משה רבנו הם חמץ גמור. היום כאילו שמים
ליצנים שמים מסיכות על הפנים כדי שהרוק לא יתערבב, זה גם ייתן להם הרבה יותר קרדיט ויכולים לקחת מלא כסף על שום דבר. אז מצא איך יוצאים לעבדות לחירות, חוץ מזה שמבינים שכל שנייה זה יכול להתהפך, זה כל הזמן להיות בעשייה, לשבת בחיבוק ידיים, לחכות שמשהו יקרה, לא מביא גאולה, זה חמץ, זה החמצת השעה. החמצת השעה. מרור זה לדעת שגם כשזה קורה מהר, וגם כשאני בעשייה, התהליך הראשוני הוא תמיד קשה. ההתחלות תמיד קשה. ולכן הוא שומר רב צדוק, צריך להיות בהכי פזור. אל תתמהמה בקושי, אל תפחד ממנו, אבל תהיה נכון לו. כשאדם הוא פסח מצא ומרור, הוא יוצא מבות לחירות. כשהוא מוכן לסבול את השלב הראשוני של הקושי, כשהוא מוכן לסבול ולדעת שהוא צריך להיות בעשייה אינסופית, כשהוא מוכן להבין שהכל הוא זמני ורגעי, אומר אבל גמליאל, הוא יוצא מבות לחירות. אבל אם הוא לא, כל שלא, אז עכשיו אומרים לו פסח. אתה לא יוצא מצרים. סיידר. טוב, מצה רק, נגיד, מצה זו שאנו אוכלים על שום, מה? אז יש כאילו שמקביעים את המצה, יש שלא מקביעים את המצה, יש מחלוקת מעניינת את מה מקביעים. יש שמצא את החצי מצא, ויש את המצא השלמה, ועבדכם הנאמן אומר שזה, אין בזה מחלוקת. זה פשוט תלוי כל אחד איך הוא מבין את המצא, ואיך הוא רואה את הדברים. אחד מבין את זה במצא אמצעית, אחד במצא השלמה. ואז זה מצא זו שאנו אוכלים, ופה חשוב שכל אחד יגיד את זה כמו שאמרנו. כל אחד אומר את כל ההגדה, פה אתם מבינים גם למה. כל אחד, כשהוא אומר מצא שאנו אוכלים על שום מה, על שום מה הוא אוכל. לא על שום מה אתה אוכל. על שום מה אני מסבל לסדר. לא יודע למה אתה באת לפה. אני באתי כי הזבילו אותי. אני באתי כי הייתי רעב. אני באתי כי אני מה שאתה נורא לעשות. אני באתי כי אני רוצה את זה בתחרות. כל אחד, זה הגדה שלו, זה לא סדר שלו. זה נכון שכולנו ניסים שולחן אחד. וכאילו עושים אותם דברים. ההתכווננות היא שונה לגמרי. ולכן חשוב שכל אחד יחווה את זה לבד עם עצמו. ולכן בסיום של זה, אנחנו בכל דור הזו חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. הוא צריך להגיד, בעבור זה עשה השם לי. בצאתי ממצרים, אני. ליל הסדר הוא מצד אחד קולקטיבי לאומה, אבל הוא שלי. אני יצאתי ממצרים שלי. השיעבוד שם, נכון שיש אנשים שהיו פסוטים. כן, כמו שאדם אוכל חרוסת שהיא זכר לטית, הוא לא מביא למצוא מצרים. זה טעים לגמרי, מה? נכון שיש אנשים שהיו פסוטים שם, לא יודע. אבל זה לי, יצא מצרים שלי. ולכן כל אחד אומר את זה, כל אחד חווה את זה. ואז הביטוי לפיכך, ואז מקבים את היין עוד הפעם ומחסים את המצות, אנחנו חייבים להודות, רבותיי. אי אפשר לטעות במילה הזאת, חייבים להודות. הכרת הטוב היא יסוד האמונה היהודית. אין למעלה ממנה. כשכופר בטובתו של חברו, אומרת הגמרא, כופר בסוף בריבונו שלו. אין גבול וקץ להכרת הטוב שאדם צריך להכיר למי שעשה לו טובה. ריבונו של עולם, להוריו, לחבריו, לרבותיו, לא משנה. אין סוף של הכרת הטוב. אנחנו חייבים להודות. גם אלפי שנים אחרי. ואז, כן, מתחילים בהלל, שזה לא מברכים,
כיברחנו בבית כנסת וכיוונו על הלל, לגמור את הלל, לקרוא את הלל לפי הפסחים השונים, מכוונים לציב עוד חובה, ואז קוראים שני פרקים ראשונים של הלל, ואז הקטע של השולחן עורך, ואז משחיל את הלל. בחיים לא מחלקים את הלל. אז ראשונים דנים כל מיני הסברים למה מחלקים את הלל, ואני, לעניותי, רוצה להגיד לכם, לא מחלקים את הלל. זה היום היחידי בשנה שבלילה הוא מלל, והלל הזה הוא מאוד מיוחד. כי חלק מההלל זה הסעודה. זה חלק מההלל. הסעודה פה זה לא הפסקה מתודית. אחרי יש כאלה שנהגו לאכול את כל הסעודה והסיבה. זה לא הפסקה מתודית. זה חלק מההלל. זה חלק מעובדת היותנו עבדים לפרעה ועכשיו בני חורין. וזה לא עכשיו יאללה, תשימו את הגדול בצד, בוא נאכל, ולא, זה חלק מעבודת השם. ולכן זה חלק מהלל, זה לא הפסק. מותר לשתות יין בתוך הסעודה עכשיו, רק צריך לשים לב אותם, אני אומר, רבותיי, תשימו לב, זה עוד לילה, הוא עוד לא נגמר, ומי שותה יין שהוא לא מצל אוויר, שיקר בחשבון. אני כבר סיפר למישהו שהוא אחרי 3 כוסות כבר רקד על השולחן. פורים היה. צעיר עשים לב. ואז אומרים את ההלל. זה אשר הגיע לנו. ברכה, כן. על הגעה לישראל. כוס שני מ4 כוסות. גם בהסבה דיברנו על זה, ואז רחצה. שוב נחזור למה שאני מסביר בסימני הסדר. רחצה, למרות שרחצנו פעם קודמת, עכשיו זה עם ברכה, כי אחרי שיוצאים עבדות לחירות לפעמים צריך לחזור עוד הפעם על תהליכים. מקודם אמרנו שאחרי קדש ומחץ אנחנו נפטרים מכל מיני דברים מיותרים בחיים. עכשיו התקדמנו, היינו בקרפז, היינו ביחץ, היינו במגיד. בוא'נה, תסתכל רגע אחורה, אולי יש עוד דברים מיותרים. אולי, בגלל שתתקדל למדרגה הרוחנית, דברים שאז חשבת אותם, מה שצריך אותם, לא מגיד לעשות צריך אותם. אתם בטח חווים את זה עכשיו, אתם תחוו את זה מי שמגיע הביתה. יש דברים בארון שלו, שמותוח שהוא חייב אותם. חייב, חייב, חייב. פתאום הגיע לפסח, הוא צריך לפנות מארון דברים, זורק הרי מאוד. שנה הבאה עוד פעם הרי. כל שנה אתה קולה דברים, אתה בטוח שאתה חייב, אבל זה אני חייב, בלי זה חיי אינם חיים. יותר לגמרי. כולם יודעים, היה איטלקי אחד שקבע כלל בעולם, שעובדים איתו היום בכל המקומות, כלל ה-80-20. ה-20-80, ש-20% מהדברים אתה משתמש ב-80% מהזמן. לצורך העניין בבגדים זה מאוד בולט, יש לך ארון מלא, ב-20% בבגדים שלך אתה משתמש 80% מהזמן. וכן להפך, 80% מהדברים שלך משתמש 20% מהזמן. החלוקה היא לא שווה. וככה זה גם בזמן שלנו, וככה זה באיחוד החיים שלנו. תסתכלו, תגיעו הביתה, תפתחו את הארון, או תסתכלו על הדברים שלכם, על הספרים שלכם, או על לא יודע מה שלכם. תסתכלו כמה דברים תמיד חייבים עלו. אז רחצה זה שוב פעם להסתכל. התקדמתי רוחנית, אני בודק עוד פעם את עצמי. בודק עוד פעם את עצמי, את המדרגה שלי. עכשיו היא ברכה. רחצה, ואז מוציא מצה. הם עושים מצה, צריך לחלק לכל אחד בפני, שיהיה כזית. נגיד את זה בקיצור, לא נפתח פה דיונים. מי שרוצה לשמוע לי בהלכה מוזמן, מי שרוצה אין גבול לשיגעונות. המנעד שכמה צריך לאכול מצה בעולם ההלכה נע בין, אני חושב מצות מכונה כי זה הכי קל ומרובעות, בין שיעית מצה בפעם אחת לבין מצה שלמה, זה הכמות.
יש אומרים שצריך לקחת את כל המצה ולדחוף אותה לתוך הפה ולעוס שהיא לתוך הפה, אני לא יודע איך עושים את זה. אני לא מצליח להבין טכנית כוס את זה. מה שאומרים? וכאלה שהוא צריך לאכול בשלוש וחצי, ארבע, שבע דקות. הלכה למעשה, בואו נקצר את התהליכים. כזית, גם לאשכנזים, גם לספרדים, גם לתימנים. גם לדרוזים שהתגיירו, לא יודע, כל איזה רוצים. כזית זה רק בנפח ולא במשקל, אין חיה כזאת במשקל. כל מי שאומר שזה משקל זה כי כאילו לא יודעים מה זה בנפח, אנחנו יודעים מה זה בנפח. יודעים מה הרבה מתכוון, יש כתבי יד שגילו עם כתבי יד הרבה, זה היה מאוד ברור. אין שום סיבה לעשות משקל, משקל זה פי שתיים מנפח. זה לא דרך עירות, זה לא דרך אכילה. במצות עגולות רכות שקונים של הרמחות וכאלה בחנויות, רבע ממצה זה כזית, ואתה לוקח מצה אחת, מה? לא, אני מדבר על העגולות הרכות, הרכות, הלפות האלה, רבע זה כזית, במצת מכונה שליש זה כזית, במצת יד קשה, כף יד שלי זה כזית. מוציא מצה, אוכלים שתי כזיתות דבר תחת. אין שום שיעור של זמן, לא צריך להפעיל סטופר, לא צריך להסתכל על השעון. כן צריך לאכול בלי הפסקה. ללעוס בנחת, לא בלחץ. יקר לך שלוש דקות, יקר לך שש דקות, יקר לך עשר דקות. אתה צריך לאכול בהסיבה, בלי להפסיק באמצע. מה זה לא להפסיק? מותר לנשום, אתה תדבר, לא לשתות. בנחת, אין סיבה. כמות שאמרתי עכשיו לבחור בגיל שלכם, אחרי יום שהוא אכל תפוחי אדמה ובשר וביצים, אין לו בעיה להכניס כוח הביתי. אין לו בעיה, בטח אם הוא אוכל מצות רכות. מצות רכות, גם אשכנזים, גם ספרדים יכולים לאכול. אני אישית לא נוהג לאכול מצות רכות. אבל מי שרוצה, יכול לאכול מצות רכות גם אשכנזים. זה אומר שבמוציא מצה אוכלים שתי כזיתות צריך שתי שליש ולוקחים את השניים ביחד ולא זה לא מסובך, לא קשה, לא זה מוציא מצה. גמרנו את המוציא מצה מרור, לא בלחץ, שוב, לא אפילו סימנים, כולם פה נכנסים בלחץ, כאילו הדגים הם עוד שנייה שוחים אלינו מהלחץ, כאילו חבר'ה, תירגעו. גם בעובד הרוחני, כל מה שאמרתי, מבחינת הזמנים, מבחינת הלעיסה, היא חשובה, כל התכונות, כל הדברים שאתה עובד עליהם עכשיו בעבודה, בעבודת לחירות, תלעשו גם לאט לאט, אל תתנפל על עבודת השם שלך. ברור, צריך לקחת שני עלים של, שבאמצע, לא העלים הגדולים בהתחלה כי הם מרים ומגעילים, לא העלי בייבי בסוף, זה כבר כמו סלט, אלה שבאמצע שניים מתוכם זה בסדר. יש כאלה שטוענים, צריך לקחת יותר, כי זה נכנס לתוך החוט השיניים, חבר'ה, שחררו. מי שרוצה לאכול עוד עליה, שאוכל עוד, אין לי בעיה. התורה לא פסיכית, לא ניתנה תורה לטיפשים. פעם מישהו אמר לי, תשמע הרב, יש לי שאלה. אני קם בבוקר בשבת, אני מכין לעצמי כוס תה. אני אומר ברכות השחר, עד שאני מכין כוס תה, עד שאני אומר ברכות השחר, התה מתקרב. אני יכול לשים צלחת על התה? לא מה, אבל אני אולי זה דין אוהב. לא ניתנה תורה לטיפשים. אז עכשיו יש לי פירורים, נכנסים לי באוזן, מה בכלל עד יש? לא להמציא דברים, אמרתי לכם. אני שומר את זה בשבילי סימן קטן זין, בבית מי אומר את זה בקוף אפתן, יפה שתיקתם של ראשונים מכל תורתם של אחרונים. מה שלא כתבו הראשונים, אל תמציא המצאו. שני עלים בינוניים של חסה, זה כזית, הכל בסדר. תובלים את זה בחרוסת, תובלים ומנערים, לא לעשות פיתה האחרון, לקחת את העלה, לדחוף לעצמו, חרוסת, לגלגל וללעוס. זה לא, עכשיו צריך טעם מרור. טעם מרור זה לא אומר מה, מגיעים, זה אומר... המוצא בתוך ה...
מה? לא, אנחנו תכף נגיע לקורך, אנחנו עושים עליהם במרור. מרור זה חסה, חסה זה חס השם, זה גם דרשה. אומרים שזה כוונה פעם לחסה ערבית שהיא יותר מרה, אני לא יודע. לא טעמתי חסה ערבית, אבל לוקחים חסה רגילה. אשכנזים שאוהבים לסבול, לוקחים חזרת. אין סיכוי בעולם שמי שלוקח חזרת בשיעור כזית, אחרי זה אשפוז, זה ישר לבית חולים. יש לי דוד כזה, תתפלא. זה גם סבא שזכור לך כזה, אבל יש כמה אנשים מוזרים בעולם. באופן כללי, הם גם טוענים שהם נהנים מזה. הוא כולו בוכה, מסתול, והוא אומר, גן אינטיים. זה לא, לא יודע, משהו פה לא סביר. חסה זה בסדר, זה הכי טוב. קצת חרוסת בנערים אוכלים. מברכים על אכילת מרור, כמובן שלא מסיבים, זה העבדות. במובן שמה שדיברנו עכשיו, המרור זה לזכור. שהתהליך של היציאה מהמצרים הוא מר, עוברים תהליכים, אין מה לעשות זה מר, אבל טובלים את זה בחרוסת, כי בסוף זה מר. חרוסת, מי שרוצה לדרך לחינים, הארי הקדוש בשער הכוונות כותב מתכון לחרוסת. שחסת בחזרת או בחרוסת? חרוסת. מה חזרת? אמרתי שאשכנזים. אשכנזים עושים חזרת. אשכנזים. משתמשים במרור כחזרת. במרור לחזרת. הם עושים את זה אגב, לא בגלל שהם קודם מזמן, פשוט לא היה חסה באירופה. אבל עוד לא התקנו אותם שם לארץ. אבל מה, אני חייתי לראות משהו שהוא לא... שהוא לא חסה. שהוא לא חסה? מה, החזרת? כי לא היה באירופה חסה. מה יאכלו? חזרת זה כדור משנה. החמישי בסדרה זה חזרת. מה שהיה להם. קורך. זה לקחת גם כזית מצה וגם כזית מרור וחרוסת קצת. יש שנוהגים לקרוך את המרור על המצה ופשטות קורך, זה כמו סנדוויץ'. ככה היה הלל עושה פסח מצה ומרור. לנו אין פסח, אז אנחנו משתמשים רק במצה ומרור. ולוקחים את הכזית מצה, מכניסים באמצע כזית מרור ואוכלים שוב פעם. אין שיעור לאכילה הזאת מבחינת הזמנים, כמו שאמרתי, כזית וכזית, כורך, לא, אוכלים בלי הסיבה בעיקרון. יש דעות לכאן ולכאן, אם מסיבים או לא מסיבים, ולכן מי שאכל בלי הסיבה לא... פשוט בא גדל להסב, לא מברך, כן, יש דיוק, תקדש זה הכזה התנצה השלישית שצריך לאכול השלישית, כן, האחרונה זה אחרי האוכל. קורך, שוב פעם בהבנה הרוחנית שלנו, זה לקרוך את כל הדברים ביחד, לחבר את כל החיים שלנו. אם פעם עשינו ביחד, ספרדנו, עכשיו אנחנו מחברים. שולחן עורך, תאכלו, תשתו, תעשו משהו בראש לכם. הכל בקושה ותארה, זה הזמן לשיר שירי חג, זה הזמן להגיד את דברי תורה, את החידות, את הבדיחות, את הסיפורי מי סלח. בכיף, תזכרו שיש לכם עוד כזית אפיקומן. לא, לא, עזוב, בלי זמן. א', זה חצות, זה לא 12 בלילה. לפי הלימודים. ואתי בלחץ. הכל בסדר, לא צריך להיות עכשיו רב חיים בריסק, דווקא בין הסדר, תן את הזמן, האימהות עובדות קשה, פתאום מגיעים, עכשיו זה שעון, איך זה נקרא, קיץ, אתה מתחיל בין הסדר ב-9, 9 ורבע, 9 ו-20, אחרי שכל הדודים באו, אחרי שהוא שפך על השולחן, ותזבנו עליו, ויהיה חזון מלהעניק, והאם זה, תשבים, אתה מתחיל לאכול בזה 11 ורבע, מה עכשיו, תתחיל לטרוף, אמא שלה מכינה וזה, וכולם בולסים לה כמו על אדם. בנחת, תכירו לה תודה, תפנו את השולחן, תעזרו, בלי לחץ. סיימו שולחן עורך, מביאים את האפיקומן, שוב אמרנו, דרכו שאני בתמוסה, עכשיו אנחנו עושים מלחורין, אנחנו אוכלים הכל, לא משאירים שום דבר, לא דואגים, שבוכו ייתן לנו, הכל יהיה בסדר. למה אנחנו לא דואגים? כי הילדים שלנו מביאים את האפיקומן. הילדים זה העתיד. הילדים משקפים את העובדה שיש חיים, שיש עתיד, שיש שמחה, וזה המקום של הילדים.
מסע ומתן, מה תיתן לי, מה תיקח לי, מה תביא לי, הכל בסדר. לא נורא, לא צריך להבטיח כלום. אז זה צפון, דיברנו על צפון. ביחס לעולם הרוחני, צפון זה הסודות. כל אחד מאיתנו, בדרך שלו מיציאה ובתחרות, יש לו סודות. יש דברים שהוא עשה והוא מתחרט עליהם. יש דברים שהוא לא עשה והוא מתחרט שהוא לא עשה. יש דברים שהוא אמר והוא מתחרט, דברים שהוא לא אמר והוא מתחרט. כל אחד יש דברים ככה שהוא לא מספר לאף אחד. כשהביטחון העצמי מתעצם, אתה מרגיש בן חורין, אתה גם יכול להתמודד מול הסודות שלך. אתה יכול להוציא את הסודות שלך ולהתחיל להתמודד איתם. ואז ברך, דרגת המזון, ולשכוח, שנה גם רצבח לצלנו. נתנו בספרים הקדושים, שכדאי מאוד שיהיה זימון בסדר, לדאוג שיהיו שש. שלושה זכרים שמזמנים, זה גם כוס שלישית, 104 כוסות, שכולם צריכים לשתות שוב. בסוף ה... זימון, בסוף המסעד בקד המזון. זה גם בעבודת השם, בברך, להודות. לא לשכוח להודות לאישה, כאילו, להודות, ברך. ואז, אחרי שסיים כוס שלישית, כן, אחרי שסיים כוס שלישית. עוד נקודה, מה, כוס שלישית זה אחרי ברכת המזון. בצפון עוד נקודה חשובה זה לדעת שלמרות כל מה שעשינו, כמו שדיברנו, יש עוד הרבה דברים צפונים והרבה סודות ועוד לא נספיק הכל וכו'. אחרי שמברכים ממשיכים את ההלל, וזה ההלל הגדול, נשמע כל חי ועודנו להשם, יש פה הרבה מה לשיר, הרבה מה לדבר, ואין לנו הרבה זמן עכשיו. אבל מהללים, מהללים את כל הטוב, אנחנו עושים בכירות מהללים הכל הטוב. נרצה זה להיות מבסוטים, להיות מרוצים. לדעת שהכי טוב, ההרגשה הכי גדולה של בן חורין, זה שלא משנה מה הספקתי ומה לא הספקתי, מה עשיתי ומה לא עשיתי. עשיתי מאמץ, מה שהפסקתי אני שמח בו, מה שאני אומר, מה שרוצה אני מרוצה. ושנה הבאה נשלים, אני מרוצה. בדרך לפני כן יש פתיחת הדלת לאליהו הנביא, שעל זה נאמר, מי שרואה לא מספר, מי שמספר לא רואה. ויוצאים החוצה, מי שלא חי בבית 10 קומות, יוצאים החוצה, הפסקה מתודית כזאת, עושים תפילה קצרה, שרים קצת, שירי אליהו הנביא, הבית שם הוא מקדש בליל הסדר, אנחנו כהנים, אליהו בא לבקר, עושים פה של אליהו, שפוך חמתך אל הגויים, לא את חמתך. הוא שלח לי עכשיו ליוטיוב כזה, איזה חתן. איזה איזה... תליד בשלם, הוא נשכח של שרים. כן, בסדר, תסתפך מההתחלה. אז זה ברור, שמעתי לכם שהוא מישהי שהביאה את... את החתן שלה לאיזה סיבוב במסיבה, הוא אומר, זה אמא שלך, אתה יודע, אני הרגע שלא סבתי. אז שפוך חמתך על הגויים, נרצה, ועכשיו רבותיי, סיימנו, תעזרו לפנות, לנקות, לסדר, שבו לשיר, לקרוא שיר לשירים, שמדבר על כנסת ישראל, על יציאת מצרים, בנחת. אפשר לשתות מים וקפה ותה, ואומר הרמב״ם שאדם צריך לקרוא ולספר ביציאת מצרים עד שתחטפנו שינה. אתם יודעים מה זה תחטפנו שינה? שהוא נרדם על האגדה, שהוא נרדם על הספר. לא, הלך, שם פיג'מה, נכנס את החפוך, סידר את הכרית ונרדם. זה לא תחטפנו שינה. תחטפנו שינה זה עוסק, עוסק, עוסק ביציאת מצרים. אז לא יודע אם עד בבוקר, אבל גם אחרי, לא, טוב, סגר, איזה יופי, כבר. חסש, שמצוין, שפעתי, אכלתי, היה אחלה, מטבוח אחלה, דגים. עכשיו, תעסוק ביציאת מצרים, כשיר שירים, תלמד משהו מהאגדה, תעסוק. לבד, עם אנשים, לא משנה מה. מה שאתה יכול, אחרי שעזרת, אחרי שפילית, אחרי שתרגם. טוב, רבותיי,
זה לוקח יותר משלוש שעות כמו שאתם עושים. ואין הפסקות מטודיות, אבל בעזרת השם, נזכה גם בשנה הבאה, לדבר על זה מהזבחים והמסכים, כן. ככה זה, בתורה אין משקל, יש רק נפח.